מרכזי שמחבר בין חיפה לקריות ואז מתפתחת קטטה של ממש. בוא נבקש מהצלם שלנו פאבל קוגן כרגע להראות לך יעקב מה קורה. הנה אתה רואה את המפגינים, אתה רואה את המפגינים שם שנמצאים על הכביש, המשטרה נמצאת שם, עשרות אנשים כבר נעצרו ועוקבו על ידי המשטרה. אני רוצה רק להראות לך יעקב את האבנים שהושלחו כאן לעבר השוטרים, בין היתר האבן הזאת, אבנים כאלו. ואני רוצה לשאול את אחד מראשי המחאה, מה קרה? למה הגענו למצב הזה שברגע אחד היו מעצרים והייתה מאומה כזה? תשמע, כשבאתי עכשיו משהו אני ראיתי פשוט השוטרים מחכים בצד הפינה, צעירים, ילדים נכנסים, מקפלים אותם במקום. אני לא יודע, אור לא התחיל, כבר יש עצורים. לא יודע, באו לקרב, לא, אנחנו באנו ל... הפגנה, להראות את הכאב שלנו, הילדים שלנו נרצחים חופשי. אז אור לא התחיל הפגנה, כבר יש הרבה עצורים. לא רוצים שתהיה לנו עוד עצורים. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו נפגין, נביע מחאה. גם העצורים האלה, אנחנו לא אלימים כמוהם. אני מבטיח לכם, כרגע גם נפגשתי מפקד התחנה, גם העצורים האלה ישוחררו. אבל אני מבקש ממכם, בלי אלימות, אנחנו עושים מאחורי הקלעים המון, המון, גם אלה שנעצרו, אני מבטיח לכם שהם ישוחררו, אבל אני מבקש בלי אלימות, אנחנו...